אני עם הצבא סיימתי. אתם חשבתם שאני לא אתגייס? התגייסתי. אתם חשבתם שאני לא אשתחרר, שאני אשרוד במעלה הדרגות עד להיות רב אלוף קומנדו? נופל לך פגז. טעיתם, אבל איך עושים את השחרור נכון? צוותי את טל פקמן, שהיא חיילת משוחררת מהטובות בארץ. בוא נעשה אתגר לגזור לך את הפאות. קצת מדי משוחררת לטעמי, אבל כל אחד והתחביבים שלי. וביחד נשתחרר. מה עושים? את לא בוסית, בואי. תשמעו, חבר'ה, אנחנו הולכים היום. בעצם מה שאנחנו עושים זה לעשות דברים. אתם עושים מועדפת? אתה עושה פה מועדפת? מי במועדפת עדיין? אתה במועדפת? את במועדפת? את במועדפת? אתה במועדפת? מישהו פה עשה עבודה מועדפת פעם? אג, אתה במועדפת? אז קודם כל נתחיל להסביר למלך מה זו עבודה מועדפת. עבודה מועדפת זאת עבודה שמקנה בעצם כל חייל משוחרר אחרי שירות חובה. אפשרות לעבוד בערך 150 יום, שזה יוצא מינימום חצי שנה. אין כמו לראות אדם אחר עובד ועוד חרדי. רוצה גם להוריד טל או שבאת לראות? תקבי. תתקרבי יותר. פשוט עושה ככה. אני לא רואה את הסוף של המקל סלפי, אבל הורד. חייב לעבור מקצוע, אה? אחרי חצי שנה, אתה מקבל בלי קשר למשכורת החודשית שלך עוד 10,000 שקלים מהמדינה. זה שקר, זה 9,000. 9,500, אבל הגעתי. כאילו לא נמאס לכם אחרי ששירתתם בצבא? זה עניין ערכי, זה עניין של עבודה עברית. רוב העבודה פה, התאילנדים עושים. אוקיי, אז במקום להיות בתאילנד, אתה מעדיף להיות תאילנדי בעצמך. זה עבודות שהן פחות יבואו לך באינסטינקט לעשות אותך, כמו עבודות חקלאות. אתה יודע, אתה לא משלך מה אתה אומר, אוקיי, איפה המעדר שלי, ואני הולך רגע לחפור. נכון, זה עבודה כי זה קשה. בום, פה. מה, אתם גזורים? זה עובד לך, תן לי את המחבר הזה, אני לא פוחד ממחברים. הלכו הפאות, הלכו הפאות! למה עליי? טוב, חקלאי אני לא אהיה, אה? יאללה, בואו להפרות. יאללה, די, די! ביי, טל. את יותר קרובה לאלוקים עכשיו. היי! יאללה, חילוף. וואו, אתה ממש מתנשא לגובה. אני מתנשא גם בלי הגובה. I'm the king of the world! הדרך פה קצת שונה ממה שלנו במלון, מהטרקלין לבריכה כאילו. קצת יותר גדול מהמקווה. אני לא בטוח שהיית במקווה. נכון. איזה חום! וואו! חום! אם היו שואלים אותי לעשות עבודה מועדפת פה בבית מלון, איפה היית בוחרת? בבית מלון. חד משמעית פה. אוקיי, למה? אם היו מתוכחר בית מלון הכי מפואר בארץ, או להיות בעבודה חקלאית, הייתי שואל איזה זן של אבוקדו יש. זה מה שהייתי שואל. זה מעבר לחקלאות, זה כל החיי קיבוץ. זה המינוס, אבל אין דבר מושלם. טל, זה ממני אלייך. תכוון יותר טוב. על הפנים, אני קלה גרועה. אל הבעיה. על העולם. אוי, איך. חסר משמעות מה שעשיתי. קיצר, עדיף עבודה מועדפת, אבל זה רק חלק מהכסף. ויש לך ג'ובות בצד, מה עושים? טיול גדול, הולכים ללמוד, כל זה ועוד בפרק הבא של... פרק המשתחרר! שימו לי סאונד מוגזם כזה של איזה אפקט קיצוני על הכל, טוב?